השיעור הזה יבקש לפתוח את הדברים ולהציג בעיקר את מערכות השיקולים שסובבות בסוגיה הזאת. אני אבקש לעבור בעזרת השם דרך שלוש תחנות. התחנה הראשונה זה קצת הצגה מהזווית הרוחנית העקרונית של יחסי היחיד והציבור בשבת. משם להתעסק, לעבור אל השפה ההלכתית, אל הממדים ההלכתיים שמאפיינים את סוגיית הציבור בהלכות שבת. להמשיך ולהתייחס בתחנה השלישית בעזרת השם למציאות הישראלית המיוחדת שאנחנו נמצאים בתוכה, ולחזור ולסגור בעזרת השם עוד פעם ממבט רוחני. אז נתחיל מהתחנה הראשונה. באופן בסיסי שבת היא לא סיפור של ציבור. שבת היא סיפור של יחידים ממש. המקור הראשון שבו אנחנו פוגשים את השבת כפונה אל עם ישראל זה בפרשת בשלח, ושם הקדוש ברוך אומר לעם ישראל, שבו איש תחתיו על יצא איש ממקומו ביום השבת. כך מתוארת השבת בפעם הראשונה שעם ישראל פוגש אותה. כמובן שלא מוגדר שם כדרכה של תורה שיר בכתב מה זה נקרא אל יצא איש ממקומו ביום השבת, וידוע שהקראים היו נוהגים בדבר הזה שלא לצאת מידע לדמותיהם כלל. אבל גם אם נלך עם ההלכה שלנו של תורה שבעל פה שמרחיבה את המושג מקומו, עדיין יש כאן קריאה עקרונית. הקריאה העקרונית אומרת לכל אדם יש מקום בשבת, והמקום זה, המקום שלו זה המקום שבו הוא צריך להיות, ולא לצאת ולהסתובב ולשוטט. יש טעות של אנשים שחושבים שהסיבה שאנחנו לא הולכים לטייל בשבת בכל מיני מקומות זה בגלל הבעיה ההלכתית, דאורייתא, של לנסוע עם רכב. זה לא נכון. גם אם היה לנו דרך לנסוע עם משהו שאין בו שום איסורים, אי אפשר לצאת מחוץ לעיר. מדין תחום שבת. זאת אומרת, איסור היציאה מהמקום הוא איסור עצמי לשבת, ולא נובע רק מהבעיה הטכנית של חוסר היכולת להתנייע ללא איסורי תורה. אנחנו יודעים שמתוך הדבר הזה גם נבע גדר נוסף, ששוב היום אנחנו לא כל כך מרגישים אותו, והוא כל הדינים של רשות היחיד ורשות הרבים. גם כשמותר לך ומותר לך לצאת מהבית לרחוב, אסור לך להוציא חפצים מהבית לרחוב החוצה, ואסור לך לקחת מהרחוב פנימה. היום יש לנו עירוב, אז בגלל זה אנחנו לא מרגישים את הדבר הזה, אבל זה באמת עיקרו של דין. זאת אומרת, זה מערכת הלכתית שקובעת שגם באותם תחומים שמותר לך להסתובב, אבל אסור לך לנהל קשר עם הרחוב, קשר של מסחר, של מגע, לצאת אל הרחוב ולהביא דברים אל ביתך, לקחת דברים מהבית לרחוב. זאת יש פה מערכת הלכתית שבאה לקבע ששבת היא שאדם צריך להיות במקומו. וגם היום, למרות שהיום זה לא כל כך מורגש לנו, כי באמת יש לנו עירוב בכל הערים, אז אנחנו מוצאים וטלטלים חופשי ממקום למקום, וממילא בכל העיר אפשר להסתובב, אז אנחנו לא כל כך מרגישים את הבעיה של את המגבלה של תחום שבת, אבל גם היום יש ביטוי לדבר הזה. לפי ההלכה, בכל ערב שבת אדם קובע את מקומו. בכל ערב שבת נקבע לאדם מקום, זהו מקומך, ומהמקום הזה עכשיו מוגדר תחום השבת שלך. גם היום יש לנו את הדבר הזה, אנחנו לא כל כך מודעים עליו, אבל כל אדם שומר שבת יודע שיש שאלה, איפה אתם בשבת? ביום רגיל זה, מה זאת אומרת איפה אנחנו? אתה הולך למתארח באיזשהו מקום, אתה אוכל שם, אתה חוזר הביתה. רק על שבת יש יחידה כזאת, יחידה שאומרת איפה אני בשבת. זאת אומרת, להיות במקום זה להיות במקום הזה מתחילתה של השבת ועד סופה. אז הרבה פעמים מי שיוצא לו שרוצה לארח אנשים שאינם שומרי שבת, תמיד זאת הבעיה, הם לא מכירים את הדבר הזה, שאתה מזמין מישהו וזה אומר שאתה צריך להכין לו גם איתה. אז זאת אומרת, באים, איפה המקום שבו נפגשים עם אורחים? נפגשים עם אורחים במרחב הסלון, שם אוכלים, שם מדברים. אחרי זה כל אחד הולך לדרכו. זה שאתה מזמין מישהו לשבת ועכשיו אתה צריך ליצור לו מקום. אתה צריך לארגן לו בית, אתה צריך שיהיה לו מיטה לישון בה. יש משהו בשבת שבו בערב שבת אתה קובע, זה מקומי השבת. זה מקומי השבת, כאן אני נמצא, פה אני עושה את השבת. ובמובן הזה גם במציאות של היום, יש יצירת מקום לשבת. הדבר הזה, פי שמאוד פיתח את הדבר הזה, זה בספר הזוהר. הספר הזוהר ממש כותב על כניסת שבת כזמן שבו יש התכנסות מרשות הרבים אל רשות היחיד. כמו כשמופיע הפסוק, אם שתשיב משבת רגליך עשות חפציך ביום קודשי, יום חול זה הזמן של התנועה, של הרגליים. אתה מסתובב, הולך בכל המקומות, שבת זה אם תשיב משבת רגליך, אתה אוסף את הרגליים, הרגליים מפסיקות לשוטט. נעצרות במקום, נחות, תנוח. שבת הוא זמן של מנוחה.
באמת אם ננסה להגדיר מה זה רשות הרבים ומה זה רשות היחיד, לפי ההלכה, רשות הרבים הוא מקום של תנועה. רשות הרבים הוא מקום שבו אנחנו רואים כל הזמן תנועה ממקום למקום. לכן רשות הרבים מעיקרה מוגדרת כמקום שבו אנשים רבים נעים. 60 ריבוא אנשים נמצאים בתנועה. רשות הרבים היא מקום שבו כל הזמן אתה רואה תנועה. הציור של רשות הרבים זה לעמוד על עזריאלי למעלה ולראות את החוניות זזות כל הזמן, באיילון או בכל מקום אחר. זאת רשות הרבים, לראות כל הזמן תנועה. תנועה ממקום למקום. לכן מבחינה גרפית יש הלכה שקובעת רשות הרבים עד 10 טפחים. כי רשות הרבים מהותה היא רוחבית, היא לא אורכית. לכן רשות הרבים היא על קו הקרקע עד גובה 10 טפחים. למה 10 טפחים? אם נלך על פי הציור של הגוף של האדם, 10 טפחים זה בערך גובה הרגליים. רשות הרבים רואה את הדברים מגובה הרגליים. תנסו עכשיו על סרט שאתה רוצה לבטא המון המון תנועה, מה אתה תעשה? אתה תוריד את המצלמה לגובה הרגליים, תראה הרבה רגליים נאות, אתה חש מקום שהרבה אנשים הולכים בו. כשאתה עולה למעלה, אתה כבר מגיע למקום אינדיבידואלי. כל אדם מרגליו ולמעלה הוא כבר אישיות נבדלת. אבל אם אתה מוריד את המצלמה לגובה הרגליים, אז אתה רק רואה המון המון רגליים נאות. הנה, זה ייצוג של רשות הרבים בצורה פשוטה. רשות היחיד, מבחינת כל מהותה בנויה גרפית אחרת. רשות היחיד היא מקום מתוחם, זאת הגדרתו. כל מקום שהוא מתוחם מארבעה צדדיו, ואולי אפשר גם פחות, אבל מקום שהוא מתוחם הוא מקום שמוגדר כרשות היחיד. התיחום צריך להיות תיחום באותו גובה, תיחום של 10 טפחים עם שטח מינימלי, ויש עוד הלכה חשובה, רשות היחיד בוקעת ועולה עד הרקיע. את אם הציור הגרפי היה, של רשות הרבים היה ציור רוחבי כזה, של קו בגובה 10 טפחים שהחץ שלו הוא חץ שמקביל לקרקע, והוא משקף את התנועה המתמדת ממקום למקום, רשות היחיד, תנסו לחשוב על שני הקווים האלה עולים כלפי מעלה, וקווי הרוחב הופכים להיות קווי גובה שעולים עד הרקיע. רשות יחיד משמעו להיות במקום שהוא מתוחם בגבולות והקו שלו עולה עד הרקיע. כל ההתכווננות היא אחרת. להיות ברשות היחיד זה להיות ברשות יחידו של עולם. הקו הוא לא קו התנועה אלא קו המנוחה, וקו המנוחה הוא זה שמאפשר לכל להתכנס. האדם עומד כלפי שמיה. במובן מסוים ברמה הראשונית הפעילית אומר שרשות יחיד כפשוטו יחיד, כל יחיד ויחיד. כל אדם עומד לבד לפני השם יתברך. בחינת אדם הראשון, אתה לבד בעולם, כל שאר האנשים הם כרגע רעש רקע בשבילך. אתה והקדוש ברוך הוא והתיחום שמושך את הדברים כלפי מעלה. אנחנו לומדים עכשיו את הדברים האלה פה בישיבה, ובאחת מקבלות השבת פתאום זה הצטער לי בתור ציור אז. שבכניסת שבת אדם קובע את מקומו. וזה הצטער לי בתור ציור פנימי, שתוך כדי קבלת שבת, אתה מתחיל את קבלת שבת שאתה עדיין חלק מהתנועה. זאת התנועה של כל העולם, האנשים שהולכים, כל מה שעשית כל השבוע, ורצת והלכת והיית ונסעת, וככל שקבלת שבת מתקדמת, אתה מרגיש ממש את קווי הרוחב הולכים ומתכנסים להיות קווים, קווים אנכיים, כלפי גובה, ובעצם כל ההתכווננות שלך הופכת להיות בוקעת ועולה עד הרקיע. זאת אומרת, מעכשיו יחס התנועה שלי היא לא יחס תנועה רוחבי, אלא יחס תנועה אורכי, לעמוד, שיהיה לי מקום. שיהיה לי מקום משמעו שאני עומד מול מקומו של עולם. כשאברהם הולך אל המקום אשר עמד שם, או שיעקב מגיע ויפגע במקום ויעלן שם, מה זה מקום? יש מקום מסוים, כיוון שאני מתחם אותו ומקדש אותו, הוא הופך להיות מלכות הדערה, כן מלכות הדרקיע. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. הכל הציר שלי כרגע הוא הציר של, מה שהוא קורא שם בסוף בית אל, שער השמיים. היכולת לשער השמיים נובעת מתוך זה שהמימד הרוחבי כרגע מתכנס להיות מקום מסוים שיש בו מימד אורכי, שאני עומד מול השם יתברך, וזאת התנועה של שבת. ממילא היא לא, היא, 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 לא, היא לא תנועה אחרת, כי בתנועה הציבורית יכולים להיות הרבה דברים טובים, למשל גמילות חסד צריך להסתובב בשבילה, אבל שבת זה לא הזמן לזה. שבת הוא זמן שיש בו התכנסות של היחיד, וכל המציאות הזאת של לעשות שבת במקום מסוים, כולה באה ליצור את הדבר הזה, ויש מדרש שמציג את כל המלאכות על הציר הזה, על הציר של יצירת מקום, ליצור לך מקום שבו אתה עומד מול יחידו של עולם. במובן הזה באמת הייתי מציג את שבת כמתחילה ממקום פרטי לגמרי, שזו מהותה. מהותה היא היותה במקום פרטי. אלא שזה לא נגמר שם. כי באמת אנחנו רואים כן מימד שבו הפרטי מתרחב כן על הציבורי בתוך השבת. מקור ראשון שאני חושב שאפשר להעלות בהקשר הזה, זה
סיפורה של השונמית שהולכת אל אלישה, ובעלה אומר לה, מדוע את הולכת אליו היום? לא חודש ולא שבת. ולמדנו מכלל דבריו כמשיח לפי תומו, שבשבת היו הולכים אל הנביא. והדבר הזה שמופיע שם באופן אגבי, אנחנו יודעים שהפך להיות בהמשך משהו מאוד מרכזי, שבת בתור זמן של קהילה. בתי הכנסת של בית שני, בעיקר לא ברור אם הם שימשו לתפילה, אבל כן ברור שהם שימשו ממקורות חיצוניים רבים, שימשו כמקום התכנסות. זאת אומרת, הזמן הפרטי, המקום היחידי, הפך מתרחב והופך להיות גם מקום של קהילה, של ציבור, שבו כולם מתכנסים ביחד. ובאמת גם בהלכה אנחנו רואים ביטוי לדבר הזה, כי אמנם בתשתית יש לנו רשות יחיד, כל אחד יחידו של עולם עומד מול הקדוש ברוך הוא לבד, ומפסיק רגע את התנועה הרוחבית ואת הקשר עם העולם, ואת את זה שאתה כל הזמן נמדד מול הזולת ועומד רגע להיות רק מול השם יתברך. מצד שני, יש מערכת של הלכות שבאה ליצור דווקא מעגלים של התקשרות, כמו התפילה בציבור, אבל בהקשר שלנו כמו דיני העירוב. מה דיני העירוב? דיני העירוב בעצם חוזרים ומאפשרים מחדש לאדם לחזור ולהתקלל עם הזולת. שעושים עירוב חצרות ושיתופי מבואות, לוקחים בתים שונים שלכאורה כל אחד מהם עומד בפני עצמו, ומקשרים אותם ביחד על ידי העירוב. העירוב חוזר וקושר את הבדידים להיות אחד. כך מופיע במפורש בירושלמי, שמה עניינו של עירוב? עירוב עניינו לערב את ישראל ביחד, שכולם יהיו מעורבים ביחד. במובן הזה גם העירוב שלנו היום, שאנחנו עושים סביב הערים, בעצם חוזר בדרכה של ההלכה, אחרי שבהתחלה קבענו שרשות הרבים היא המקום של הפרידות, שכל אחד הוא איש בלי שם שמסתובב לו ונע וזרז דזיתית ממקום למקום, קודם כל שולחים אותך הביתה. כנס לרשות היחיד, זה השלב הראשון. המעגל השני אומר, עכשיו תחזור אל הרשות הרבים על חזרה חדשה. חזרה שבה רשות הרבים הופכת להיות רשות יחיד גדולה. יש משהו בשבת שמתחיל ממקום אישי, שבו איש תחתיו על יצא איש ממקומו ביום השבת, אבל חוזר, למי שאין דפים, יש כאן דפים, אפשר לגלגל אחורה, אבל חוזר אחרי זה ומתגלגל להיות שוב פעם מציאות ציבורית וקהילתית דרך הדינים של עירוב, ובא לייצר גם מרחב ציבורי, מרחב ציבורי אחר, שהוא לוקח את היחיד ומרחיב את מעגליו. אז יש משהו בשבת, אם ככה, מובנה שיש בו מתח בין הפרטי לבין הציבורי. מצד אחד, כל הלכות שבת הם בעצם באות לייצר עולם של יחידים. הרבה מלאכות הן בעצם כאלה שבאות לייתר את כל המגע עם הזולת. אין משמעות למגע עם הזולת, כי אפשר לעשות מסחר ואי אפשר לעשות יצירה ואי אפשר לעשות מלאכה. שב בבית, תתכנס, תהיה בתוכך, תפסיק לשוטט, להסתובב בעולם. מצד שני, אחרי שעשינו את ההתכנסות הזאת, אנחנו באים ליצור מעגל ציבורי מחודש של שבת ציבורי דווקא, אבל ציבורית של הרחבת מעגליו של היחיד. הציבור כיחידה אחת, כאחדות, לא כפירוד, לא כרבים במובן של פירוד, אלא כיחיד במובן של ציבור אחד. מה שארצה לעסוק בו בשלב הבא, זה מהם ההשלכות שלו כשאנחנו מגיעים לעולם ההלכתי. האם יש השלכות למימד הציבורי? אז זה גם בעולם ההלכה. בהקשר של שבת, בעיקר מדובר, אולי הדוגמה הקלאסית היא באמת ההקשר של פיקוח נפש. ואני אסביר, בהרבה נושאים אנחנו מוצאים שכשאתה עובר ממישור היחיד למישור הציבור, יש לזה, זה יוצר מערכת הלכתית אחרת. אנחנו מכירים במשפט שזה ככה, במשפט יש משפט פרטי ויש משפט ציבורי. משפט ציבורי לא זה על המשפט הפרטי, כי ציבור הוא אישיות משפטית מסוג אחר, והיא מייצרת ממילא מערכת אחרת של כללים שהיא לא זהה למשפט הפרטי. גם בהלכה יש את הדבר הזה, בוודאי בדיני ממונות. זאת אומרת, הרבה דברים הם דינים של ציבור, ודיני הציבור אינם זהים לדיני היחיד בהרבה הקשרים. אז בממונות הדבר הוא ברור, כי זאת ישות משפטית מסוג אחר, אבל לא רק במעונות, גם במצוות אנחנו יודעים שזה קיים. יש מצוות שהן מצוות ציבור. היום אין לנו מהם כמעט שום דבר, אולי את קריאת התורה בשבת, אבל יש קורבנות שהן קורבנות ציבור. קורבנות ציבור לא מתייחסות לסך הפרטים, אלא יש פה משהו שהוא על ישות משפטית אחרת, הציבור, כישות מסוג אחר שעליה החובה הזאת חלה. היא לא חלה על פרט כזה או אחר, גם לא על פרטים רבים ביחד, אלא על הציבור כאישיות. מובן שהדוגמאות שנתתי כבר מעמידים אותנו לבעיה, והוא שבאמת המציאות הציבורית הזאת לא הייתה קיימת כמעט בעם ישראל במשך
תקופה מאוד ארוכה. כשאני בא עכשיו להלכות שבת, שאלה היא באמת עד כמה העובדה שיש לנו כאן מרחב ציבורי משנה משהו מתוך ההתנהלות ההלכתית. למה שזה ישנה? הסיבה היא פשוטה, כי ההתנהלות האישית הפרטית היא תמיד התנהלות גמישה יותר, ויותר יכולה להיות כפופה לסיטואציה ספציפית. אפשר להגיד למישהו, זאת ההלכה, ואם יש בעיה, תעשה כך, ואם יש איזו תאונה, תעשה אחרת. ההתנהלות הציבורית היא תמיד מסורבלת יותר, יותר עובדת על נעלי עבודה, על היבטים ארגוניים, ולא תמיד מה שאתה יכול להגיד ליחיד, להתעכל בסיטואציה ולהכריע כך או אחרת, יכול להיות רלוונטי לציבור, ואני אדגים בהמשך, או אולי כבר נדגים עכשיו. כמובן שמה שעומד על הפרק כאן בראש ובראשונה זה סביב המושגים של פיקוח נפש. אנחנו יודעים שבשבת יש דיני פיקוח נפש, פיקוח נפש דוחה שבת. לא רק פיקוח נפש דוחה שבת, גם ספק פיקוח נפש דוחה שבת. לא רק שאנחנו יודעים שזה בוודאות, אלא גם כשאנחנו מסופקים, אסור להחמיר בדבר הזה. כל המחמיר בספק פיקוח נפש נמצא מקל בדיני נפשות, וגם במקום של ספק אנחנו מחללים את השבת ועושים את כל הנחוץ כדי לפתור את ספק פיקוח נפש. בסדר, אבל כשאנחנו מגיעים אל מערכת ציבורית, מסתבר שהמושגים האלה של ספק פיקוח נפש הופכים להיות הרבה יותר מורכבים ומסובכים. כי כשאנחנו מגיעים לארגונים כמו צבא, משטרה, מגן דוד אדום, בתי חולים או מקומות כאלה, מדובר במעגלים הרבה יותר רחבים והרבה יותר מורכבים שאופן הפסיקה שבהם הוא אחר. גם כשאנחנו מדברים על ארגונים כמו עירייה, המושגים של פיקוח נפש הולכים ומתרחבים, ואני אנסה להסביר את הדבר הזה. לפני שנסביר את הדבר הזה, צריך להבין שאנחנו עוברים כאן למעגל ציבורי יותר מורכב, מעגל ציבורי מסוג שלישי. דיברתי על מעגל היחיד ומשפחתו, זה המעגל הראשון. המעגל השני הוא מעגל הקהילה, הקהילה והעיר, העיר במובן הקרוב, מקום שבו כולם מכירים את כולם, אותה קבוצה של אנשים שהם ביחד. אבל בעולם המודרני אנחנו מדברים על מעגל ציבורי הרבה יותר רחב, שזה המעגל של המדינה, או לפעמים לא רק של המדינה, אפילו של העיר, אבל הוא מעגל מאוד מאוד גדול שלא מבוסס על הקשר הבלתי אמצעי מול איזה רב שנמצא במקום ואפשר לשאול אותו ופותר בעיות מכאן לעכשיו, אלא מערכת מאוד רחבה ומורכבת שמתנהלת בהיקפים מאוד מאוד גדולים. וזה משהו שמאוד מאוד משנה, כי אני חוזר ואומר עוד פעם, כל הפסיקה הפרטית וגם הקהילתית כולה מבוססת על זה שהכל נע בלי מישרים, ואם יש בעיה פותרים אותה. ספק פיקוח נפש, יאללה, קחו את האוטו, תיסעו לבית חולים. זאת אומרת, ועכשיו יש פה איזה ספק יותר רחוק, טוב, אז אפשר להסתפק, אולי הרב נמצא כדי להכריע, אולי אם הוא לא נמצא, מישהו אחר יכריע, ומקסימום נמצאנו מקילים במקום ספק פיקוח נפש והכל בסדר. אבל כשאנחנו מדברים על מערכות מאוד מאוד גדולות, זה כבר לא משהו תאונה חד פעמית. מדובר בהתנהלות מתמדת כל הזמן זה השגרה שלה. השגרה במערכות מאוד מאוד גדולות זה כל הזמן התעסקות עם דברים כאלה, שזה חלק מההתנהלות היומיומית. זה כבר לא הופך להיות עכשיו ששומרים שבת, ורק ברגע מסוים יש פתאום איזה בעיה, אוקיי, אז הנה פתרנו את הבעיה ואפשר לחזור לשגרה. זאת השגרה. השגרה היא שגרת חירום. השגרה המתמדת היא שגרה של חילול שבת. דווקא כשהשגרה היא שגרה של חילול שבת, צריך לתת את הדעת מה עושים עם הדבר הזה. נוסיף ונאמר, יותר מזה, המעגלים האלה גם הרבה פעמים יוצרים משהו יותר מורכב, כי המערכות הגדולות לא מבוססות רק על ההקשר המיידי, אלא גם על הקשרים רחבים. ניתן דוגמה. יש כלל, חוק במדינת ישראל, בין לא הרבה שנים, שצריך לנסוע עם אורות, ביום בחורף. האם אדם שצריך עכשיו לנסוע בשבת, צריך לנסוע בשבת מסיבות של פיקוח נפש, והוא נוסע ביום, יש לו חובה להדליק אורות? כן, את האוטו הוא כבר התניע, בסדר. לצורך העניין עכשיו באוטו שלו התנאי לא אוטומטית, לא אוטומטית נדלקים האורות. עכשיו, הפעולה של הדלקת האורות היא איסור דאורייתא. זה נורות לאט, זה איסור דאורייתא כמעט לכל הדעות. האם הוא צריך לעשות את זה או לא? מבחינת העניין, הוא נוסע עכשיו ביום, אור יום עכשיו, הוא יכול לנסוע. מבחינת העניין של פיקוח נפש, אין פה פיקוח נפש, פשוט. מצד שני, למה חוקקו את החוק של אורות ביום?
בגלל שבאיזושהי תמונה כוללת של תפיסת הזהירות בדרכים, התפיסה היא שאורות ביום, בחורף, בסך הכל יכולים לחסוך חיים של עוד כמה אנשים, שניים, שלושה, שנים בשנה, עולם הוא לא, פיקוח נפש. האם אני עכשיו, כשאני נוסע בשבת, מאיזושהי סיבה, לפי צורך, צריך גם להדליק אורות, כי לפי החוק צריך להדליק אורות, והחוק הזה הוא חוק שתשתיתו היא פיקוח נפש. לא המציאו אותו סתם, המציאו אותו מסיבות של פיקוח נפש. מצד שני, זה בדיוק הדוגמה הקלאסית, זה לא פיקוח נפש במובן הפרטי. לא יכול להגיד עכשיו שיש פה מישהו חולה והוא צריך פינוי לבית חולים. מבחינת הסיפור האישי שלי, הדלקת האורות הזאת חסרת משמעות. הרבה שנים נסו בלי אורות, ובסדר, אלא מה? היא כל כולה נמצאת בתוך מעגלים של תפיסת מושג הפיקוח נפש הציבורי. אז איך באמת צריך להתייחס אליו? עכשיו, בכל מערכת שאינה מתנהלת באופן רחב, שאלות כאלה הן על ימין ועל שמאל. שאלות של רופאים נתקלים מהם בבתי חולים, לכתוב מכתב שחרור, נגמר, גמרנו, כל הטיפול נגמר, הכל בסדר, הוא הולך הביתה, יש עוד 4 שעות יוצאת שבת. עכשיו, מה מכתב שחרור קשור לפיקוח נפש? לא קשור, זה חלק מפרוצדורה רפואית. אז אין ספק שאם אני מסתכל על הסיפור הפרטי שעומד לפניי, מכתב שחרור לא נחוץ לצורך פיקוח נפש, מאידך גיסא. למה כותבים מכתב שחרור? אם לא יכתבו אף פעם מכתבי שחרור, בסוף זה גם יפגע בחיים. מכתב השחרור הזה יהווה בסיס לאיזשהו רופא עתידי שיראה את הדבר הזה, אם פתאום תהיה הידרדרות, יהיה איזה בסיס להמשכיות. אז ברמה, במקרה הפרטי שעומד מולי, אין פה בעיה, וגם אפשר לכתוב את הדבר הזה במוצאי שבת. בצורה הכללית, אם נאמר שעכשיו לא יכתבו והבן אדם הזה ילך, ואחר כך אולי ישכחו, יכול באיזשהו מעגל רחב, יכולה להיווצר סיטואציה שבסופו של דבר גם תפגע, אולי אפילו בחיי אדם, אבל באמת, תבינו שזה מושגים מאוד מאוד אחרים של ניתוח המושגים של פיקוח נפש. הרב רמי, כיוון שזה הכל ממך, אז אתה יכול להסתכל בכל רגע ל... אני מאוד מוטרד משאלת המכתב השחרור, כי אתה מדבר בתיאוריה ואותי שואלים. שואלת אותי מופעה גינקולוגית בסורוקה, שמשחררים שם נשים בשבת. עכשיו בא לי על דוגמה אחת שתבינו כמה אבסורד, שחררי אותי השבת כי יש לי את חג הקורבן, ולכן חשוב לי להשתחרר בשבת. עכשיו, אתה מגיע לבית חולים, ההחלטה שיש לך משהו, עשו בדיקה לברר, גילו שאין לך כלום אלא הסינוסיטיס. 100% אין שום סכנה, לא ספק. הרופא צריך להוציא מכתב שחרור, מה אתה עושה? אני רק אגיד שהדבר הזה, יש פה שני מעגלים של פסיקה, ואני אשאל אותך, כי ברוך השם אני לא צריך לפסוק. יש פה שני מעגלים של פסיקה. אחת היא הפסיקה הציבורית הראויה לכתחילה, השנייה זה המעגל שכבר לא מספיק התייחס אליו, מה הפסיקה הציבורית הראויה במציאות הישראלית היום, שמה לעשות הציבור הרחב, לפחות ברמת הכללים, לא שומר שבת. אז זה מעגל נוסף של התייחסות. עד אחד הוא גם במציאות של העתיד לבוא, חלק מהדברים, נגיד לא סינוסיטוס, אבל נגיד אני שואל אותך הרב, יש פה מישהו שבאמת יש פה אירוע רפואי, והרופא הזה, מה לעשות, עד שהוא יגיע אולי עוד פעם כבר יגמור את המשמרת שלו. ועכשיו המכתב הזה עלול באיזשהו סיכוי מסוים. זה לא פיקוח נפש במובן הקלאסי שברמת ההלכה הפרטית הייתי מתיר עכשיו למישהו לכתוב. כי הכל נפטר, הוא הולך עכשיו הביתה והכל בסדר, אבל אם אני מדבר על מערכת ציבורית, סך כל מכתבי השחרור, אחוז מסוים מהם ישמש מתישהו להמשך הטיפול. אז מה לעשות אז? ועכשיו אני מקבל מערכת שומרת שבת. לא יהיה מכתבי שחרור, סטטיסטיק, יהיו כאלה שיפגעו בסכנה. כן. אני אגיד לך את זה, בכאב, אני מאוד כועס. לדוגמה, פרופסור גליק, שהייתי כאן החבות שם, והוא שמע את זה ממני. מאוד מאוד כועס עליו, שדוגמה בסורוקה, שום התחשבות של ההלכה ברופאים. הפציינט יש, כן יש דרך הדלת הזאת ולא דרך הדלת הזאת. סטאג'רים ברפואה נמצאו ימים שם, הם במציצה שלא תתואר. אם אתה שואל בצורה אחרונה, אין ברירה שזה לראות להם לכתוב מכתב שחרור ולהעביר את זה לאיסור רבנן, על ידי זה שהיום המדפסים במחשב, הכתיבה אינה דאורייתא ושאת ההדפסה יעשו בשינוי. זה לא בעיה לעשות הדפסה בשינוי, זה מה שאני רואה. אני רואה את זה בכאב לב, כי המערכת הייתה צריכה להיות מערכת.
שתהיה בנויה, אני אתן לך דוגמה, איזה מערכת יכולה להיות בנויה? אז הנה, אני רוצה לשאול. שאלה שכבר שאלתי אותך, רב רם, אז אני רוצה לשאול אותך. כי מה ששאלת עכשיו, מה שאמרנו עכשיו, זו סיטואציה שמלכתחילה נוצרה מתוך זה שיש פה בעיה נוספת. זאת אומרת, שבת במרחב הציבורי זה קודם כל מעבר ממרחב פרטי למרחב ציבורי, ואחר כך במציאות היום יש גם מרחב ציבורי שהוא מרחב שהוא לא שומר שבת. אבל גם במרחב שומר שבת, פעם התקשרתי אליך, התקשר בחור מהישיבה ובשתהו באחד מבתי החולים במרכז הארץ, אני לא זוכר איזה, והם אמרו, שמה אמרו ככה, אם אתם רוצים התינוק יכול להיות בהשגחה שלנו, אם אתם רוצים שיהיה בהשגחה שלכם, זה בתנאי שאתם, אני לא זוכר, כבר שאלתי אותך את זה, היה צריך להיות, נדמה לי, מודדים את המשקל שלו ואת החום שלו 4 פעמים ביום. למה? בהרבה בתי חולים אחרים לא עושים את זה. אצלנו ככה עושים את זה, אנחנו רוצים... לא, אין שום בעיה. קודם כל הבעיה לא מדידה, זה רק לרבנן, וזה אפילו לא לרבנן. פחות לזה, הבעיה זה הכתיבה. צריך גם לכתוב, נכון? הם היו צריכים גם לכתוב. הבעיה הכתיבה של המשפט. עכשיו אני מבקש אותך את רברים בצורה הזאת. לצורך העניין כולם שומרי שבת לכתחילה. אני לא מדבר עכשיו על המציאות המורכבת של היום. עכשיו, בתוך הבתי חולים הזה שכולם יראה שמיים, יש ראש מחלקה אחד שהוא אומר, אני ככה רוצה שאצלי יהיה. לא מלאה, שחיילו שבת הזה, כן. גם שיכתבו, דאורייתא, או בשינו. יענה לך, שני דברים שונים. אם מדובר בחולים שיש להם סכנה, אם מדובר בחולים שיש להם סכנה, מותר לעבור על כל הדברים, גם פרטים שאין במניעתם סכנה. כך כתוב ברמב"ם בתורת האדם, כך כתוב ברמב"ם, כך כתוב בריב"ש, זה דבר ברור. עכשיו, אני חושב שמנהל מחלקה אומר, אם אצלי ימדדו כל הזמן משקל וחום, אני בוודאות יודע שבמשך השנה אני אציב כך וכך אנשים, זכותו המלאה, אני לא מבין מה הבעיה. מה הבעיה? אם הוא נעשה את זה בתוך בת שמיים, ודאי. אז אני רק אומר דבר אחד, כן אפשר להגיד, אם ככה, זה באופן מובהק הבדלה בין הלכה פרטית לבין הלכה ציבורית. כי אם בבית מישהו היה אומר לך, אני פוחונדר ואני כל שעתיים רוצה למדוד לעצמי חום, היית אומר לו, לך לפסיכיאטר, ובשבת גם אסור לך. אז זה שאתה משוגע, זה לא מצדיק חילול שבת. אבל במחלקה בבית חולים, למרות שיכול להיות ראש מחלקה שהוא יודע בעצמו שבאף מחלקה אחרת לא עושים את זה, והוא לוקח עוד 10 מקדמי ביטחון קדימה, אבל אתה אומר, אם אלה מקדמי הביטחון לפי דעתך ואתה עושה את זה גם ביום חול, תעשה את זה גם בשבת. תענה לך לך. לא, אבל אם בתוך המקרה הפרטי רופא שוקל מה נחוץ עכשיו לפיקוח נפש, ואם רופא ירא שמיים, יחשוב שיש משהו שהוא לא נחוץ לפיקוח נפש וגם לא לספק פיקוח נפש, אלא רק סתם, באמת אסור לעשות את זה בשבת. אבל פה ברמת הבית חולים הרופא כן קובע נוהל, זה נוהל. והוא לא נובע מפיקוח נפש במובן המיידי שיש פה משהו סביר מבחינת התינוק הזה או אחר, אלא דווקא מהעובדה שיש פה מערכת רחבה וסך כל הפעילויות ביחד, כמו הדלקת האורות. אתה מדליק אורות? מה? אתה נוסע, אתה מדליק אורות? כן, ובשבת אתה מדליק אור? עדיין. ומי שלא מדליק אורות, אתה קונה? מה? אתה מכבה אורות כשאתה קונה? חד משמעית אני מדהים, ואני אגיד לך יותר מזה. אני לא יכול לא לחדות, זה נכבה לי מה... שאפיפיים היה מחק דיבתי, בכל המדינה ובכל הצבא לא צריך להדליק אורות. והוא בתור משוגע החליט אצלי מדליקים אורות. הלך האח שלי לרשום מזלמן, שאל אותו מה לעשות. אמר לו, אם הוא עושה את זה משיקולים של פיקוח נפש, תדליק אורות בשבת. זה תשובה גם לגבי הרופא הספציפי, כן? יוצא מכאן אם ככה, שהנה לנו דוגמה למעבר מהלכה פרטית להלכה ציבורית. פירושו של דבר, מרגע שעברנו מהמישור הפרטי למישור הציבורי, מושג הפיקוח נפש כבר לא נמדד בפעולה הספציפית, שזה בסופו של דבר עולם השיקול של היחיד. השיקול של היחיד הוא עולם שיקול של תאונה. אתה שומר שבת, עכשיו באה לך סיטואציה, אתה שואל, האם זה נחוץ בפיקוח נפש וגם בספק פיקוח נפש, אבל ספק סביר, ספק הגיוני, מותר, ואם לאו אסור במושגי הפעילות הציבורית,
תוכל להיות במצב שבו אתה עושה משהו שמבחינתך האישית הוא חסר משמעות במושגי פיקוח נפש, הוא שייך לנועל ציבורי שהסך שלו הוא בא להיות סך מקדם הצלת חיים. אפילו לא תמיד בצורה מוכחת. האם זה, אם בוא הרב רם לא פה, מה יהיה אם יצאו מחקרים שיתנו שזה לא מציל חיים? אני חושב שהרב חיים יגיד, מי שאחראי על התחבורה ראה את כל המחקרים ובכל זאת חשב שצריך לעשות את זה, גמרנו. זאת אומרת, זה מהם אלה מייצר כאן תפיסה אחרת של מושג הפיקוח נפש, כן. אבל כל זה בתוך פיקוח נפש. ואם אני אומר, נגיד, מכתב שחרור, שהוא לא עניין של פיקוח נפש, הוא בעצם עניין של תביעות התשלומים בין בתי החולים לבין קופת החולים. אני לא יודע אם אני מביא את הדוגמה הכי טובה, אבל לא כל דבר שקיים במרחב הציבורי הוא על שיקול פיקוח נפש גם בשיקול הרחב, אלא יש כל מיני שיקולי התנהלות וכספים ועוד כל מיני דברים שמחייבים כל מיני פעולות. אני לא בטוח שזה פיקוח נפש גם ברמה הציבורית. אם לא, אני מסכים, זה מעביר אותנו, כמו שאמרתי, למישור הבא. אני שוב רוצה לקראת סיום לאסוף את הדברים. המעגל הראשון הוא מעגל האישי ממש. כל מציאות השבת כמציאות פרטית וממנה למציאות הקהילתית. המעגל השני שעברנו לשפה הלכתית הוא המעגל שמאבחן וטוען שגם במציאות לכתחילה, מציאות שלמה, מציאות של שמירת שבת של כל עם ישראל, המעבר מהמישור הפרטי למישור הציבורי יוצר שינוי, ומעבר כזה לא היה לנו בכל כמעט ולא היה לנו בהיסטוריה של תורה שבעל פה, כי לא היו מערכות שהיו בנויות בצורה כל כך ציבורית. תמיד הכל היה, גם כשהיה המעגל הקהילתי, הכל היה בצורה של אקסידנט, כמו שאברהם אומר. יש רופא, ועכשיו קרה משהו, תקראו לו שיבוא לפתור, ועכשיו צריך לעשות מה שצריך לעשות, ואסור להחמיר בדבר הזה. אבל הרבה פחות מאשר היום, כשעיקר החיים שלנו מתנהלים בחינוך, בבריאות, ברווחה, בכל דבר כמעט שאנחנו נפגשים בו, אנחנו נפגשים עם מערכות שהן מערכות ציבוריות גדולות, מערכות לא קהילתיות, שלא מכירות את הפרט ואת היחיד, וממילא ההתמודדות שלהם היא לא התמודדות אקראית, מקרית של אירוע חולף, אלא זה ההתמקצעות שלהם. בית חולים זה ההתמקצעות שלו, וצבא זה ההתמקצעות שלו, ומשטרה ומדה, והם חיות בעצם במציאות מתמדת של חילול שבת. המעגל הבא זה המעגל של המציאות הסבוכה היום. זאת אומרת, היום אנחנו נמצאים במציאות מורכבת, והיא זאת שיוצרת את הבעיה. ואת המציאות היום היא שהמרחב הציבורי הוא מרחב שבחלקו הגדול לא שומר שבת. וכאן חל ההתנגשות המסובכת. כי באמת יש סיבה להתיר הרבה דברים. אבל הכוח היתרה נובע מנקודת מוצא שיש רצון לשמור שבת. במקום הזה בדיוק הדברים מתחילים להסתבך. וכאן הרבה פעמים תנועת הקולה הופכת להיות דווקא תנועת חומו. נגיד בצבא. יש שם מקום להקל בהרבה דברים, אבל אתה יודע בתור, אני יודע בתור מפקד בצבא, שאם אני אגיד להמג"ד שלי זה מותר, זה הופך להיות מכאן ועכשיו נועל שבת קבוע. זאת אומרת, אין לו עמדה בסיסית שרוצה לשמור שבת, ועכשיו, אוקיי, בוא נתיר את זה, בוא נתיר את זה, לצורך העניין נגיד אנחנו נמצאים בתעסוקה ועכשיו הוא רוצה, יש במוצאי שבת איזה פעילות, ביום ראשון איזה פעילות, אז הוא רוצה לכתוב את פקודת המבצע בשבת בוקר, לעשות תרגולים וכו' וכו'. הרבה דברים זה דברים שבתפיסת המושג הרחב של פיקוח נפש אפשר למצוא להם מקום, אבל כשאני מתלבט בדבר הזה אני רק יודע שאין כאן מורכבות, מבחינתו אם זה מותר זה מותר, אז החל משבוע הבא כל הפעילויות יצאו במוצאי שבת, כי זה רק רווח מבחינתו, כי עכשיו מותר לו לנצל את השבת, אז הוא כבר הכניס את זה ללוז שלו. בוא נעשה את הפעולות במוצאי שבת, כדי שאז אני אוכל להרוויח את כולם בשבת עובדים. ושם הדברים באים לידי סיבוך. אנחנו יודעים במובן הזה שהרבה פעמים דווקא הציבוריות דורשת החמרה ולא הקלה. דוגמה שוב בצבא, כן? הרבה דברים שמותרים בדיני בשר וחלב בצבא אסורים. למה? כי אי אפשר לעשות את הדברים מורכבים. הם צריכים להיות פשוטים, ודווקא במובן הזה המערכת הציבורית לא רק שהיא לא מאפשרת הקלה, לפעמים היא מחייבת דווקא החמרה, כי דווקא העובדה שהחילול שבת הוא חלק אינטגרלי מהקיום שלה, מצריך להגדיר גבולות הרבה יותר חדים, ולפעמים לאסור אפילו את המותר כדי שהשבת תישמר באיזושהי צורה. וכאן בעצם אני חושב שנוצרת המורכבות
האמיתית של, של מושג שמירת השבת, אני מדבר עכשיו בשפה הלכתית, בתוך המרחב הציבורי. מחד, המעבר מהלכה פרטית להלכה ציבורית שמרכיב את מושגי הפיקוח נפש במערכת אחרת, שלא נבחנת לפי המקרה הספציפי, אלא לפי המערכת הכללית. מידך גיסה, דווקא העובדה שמדובר בדברים שבשגרה, ואין בפסיקות ההלכה, מה שאני מכיר, התייחסות למציאות כזאת, היא לא הייתה קיימת. מערכות שחילול השבת, זה השגרה שלהם. ועכשיו כבר אי אפשר להגיד, זה לא איזה אקסידנט, שומרים שבת חוץ מי, מחללים שבת חוץ מי. עכשיו כאן נכנסת השאלה, אוקיי, איך הדבר הזה מתרכב בתוך מציאות שהיא לא מלכתחילה מבקשת למקסם את השבת בתוך סיטואציה ספציפית, וכאן הדברים באמת נעשים מורכבים, והתנועת ההרחבה הופכת להיות הרבה פעמים תנועה הופכית, תנועת צמצום. הצורך להגיד זה אסור, אפילו אם היית יכול למצוא בזה צדדים ליתר, אבל באמת המורכבות כאן לא עובדת, המורכבות לא עובדת ברמה הציבורית, לפעמים צריך להגיד משהו פשוט, זה לא עושים נקודה, ואם תגיד זה אפשרי וכולי, אז תמצא את עצמך אחרי כמה זמן שכבר אין שבת בכלל ברמה הציבורית, וגם במקומות שלא באמת נחוצים. טוב, את דף המקורות כמעט לא הספקנו לגעת, לא הספקנו לגעת, רק אגיד לכם לפי הכותרות, מה? לא, ניכנס לזה כבר לא נצא ואני עוד רוצה לסיים עוד כמה דקות, אז רק אומר שיש פה שלושה מקבצי מקורות, הראשון הוא, והכל לקוח ממאמר שהרב ראם כתב, שמביא עוד הרבה מקורות. הראשון הוא שו"ת מפורסם של הרב קוק, משפט כהן, שבו הוא מאבחן הבחנה עקרונית של הבדלה בין דיני המלוכה לבין ההלכות הפרטיות. זה הבחנה הזאת של הרב קוק יכולה להיות מהפכנית ומרחיקת לכת, אבל זה קצת קול קורא במדבר הרב ראם. זאת אומרת, זה נשאר בתור איזה מין שמע כזה, ואף אחד עוד לא הרים את הכפפה כדי לשאול איך השם הזה הופך להיות מציאות הלכתית מפורטת. החלק השני הוא הדין המיוחד של מלחמה, שיש מן הפסקים האחרונים שרצו לתת לו גדר אחר, שנקרא גדר אדרידתה, שהוא בעצם קובע שמלחמה בכלל לא נבחנת לפי מושגי פיקוח הנפש הקלאסיים, אלא לפי כלל הדברים הנחוצים לניצחון במלחמה, וזה המציאות המיוחדת של צבא. אני לא יודע עד כמה ניתן להשליך אותה על מציאות של פיקוח נפש אחרות, כמו בית חולים או מדע או משטרה. והסעיף ג' שקצת כן מחפש מקור אחד, שבו כן מביאים לידי ביטוי את הדין של רבים, כדין שמשליך ומשנה את עניין פיקוח הנפש. טוב, התחלתי ממקום רוחני, ואליו צריך לחזור. בסופו של דבר נמצאנו למדים שיש שני מעגלים של התייחסות אל יחסי הפרט והציבור בעולם ההלכתי. המעגל ההלכתי הלכתחילה היא של שיבה על דיני המלוכה, שאנחנו עדיין בהתחלת הדרך עליהם, והשני הוא המציאות המורכבת של שבת ציבורית בישראל, כשהמציאות הציבורית לא שומרת שבת. למעגל האחרון יש, אני חושב, שמקום לחזור ולבוא עם המסר הרוחני, והוא באמת לנסות לצערנו בתוך המציאות של הפולמוס וההתפלמסות המתמדת שיש היום, הרבה דברים הופכים להיות על הפרינציפ ומאבק לשמו של מאבק, והרבה דברים שהיו יכולים להתקבל ברצון על דעת שני הצדדים אינם מתקבלים, דווקא מתוך הסיטואציה שזה מין מאבק עקרוני. לכן צריך בסוף לחזור ולשוב אל הערתה של השבת בתור זמנו של היחיד, זמנה של המשפחה, של קביעת המקום, של הפסקת התנועה, בתור זמן של קהילה, בתור זמן שבו באמת מכל נקודת מבט אנושית יש כוח בשבת להביא אור גדול למקום של היחיד, ומתוך היחיד ליצור גם מעגל ציבורי שהוא מעגל ציבורי עם אופי אחר, והרבה אנשים גם שלא שמרו שבת כלכתה ידעו להכיר במסר המופלא והרוחני ששבת נתנה לעם ישראל, ושעם ישראל נתן לכל העולם בדבר הזה, ונקווה שנזכה מתוך הערה רוחנית חיובית לחזור ולהעיר את השבת גם בתוך המציאות הציבורית. עוד התפרטות של הדבר הזה תשמעו בעזרת השם בשיעורים הבאים. זאת הייתה הפתיחה.